אז מסתבר שאבא שלך לא בחול. הוא בכלא איפשהו. ומי שהכניס אותו לשם זה ניקי והמשפחה שלה. ומשפחת פישר מרגלים? מרגלים, סוכנים, אני לא ממש הבנתי, אני לא יודעת. אבל את אומרת שהם עוקבים אחריו. זה מה ששמעתי. גם שמעתי שניקי ניצלה אותך בשביל לקבל ממך מידע על אבא שלך. עכשיו הכל מתחבר. ניקי והמשפחה שלה באו במיוחד לכאן בשביל הרגל אחרי אבא שלי, שהוא בכלל לא מה שהכרתי אלא פושע, וניקי לא נערה חמודה אלא סוכן יצודי. האמת שחשבתי בה מההתחלה. באמת? לא. נראה לך? תגידי, לינה, את שומעת מה את אומרת לי בכלל? זה מה שאני שמעתי. הם דיברו בחדר ילדים, אני הקשבתי מחוץ לדלת. למה שתקשיבי לשיחות שלהם? אין גבול לשקרים ולסכסוכים שלך, אה? אין. שון, אני נשפט לך שאני אומרת לך את האמת. טוב, תעשי לי טובה ותלכי מפה, בסדר? שון, תקשיב לי, אתה... ואני לרגע חשבתי שההתנצלות שלך הייתה אמיתית. אבל שון... ביי. ביי.